לך, יש אלוהים בשמיים באמת. אבל מי שהיה צריך לשלם, לשלם בגדול. זה לא גזרה, זה אנשים שלא מילאו את תפקידם. טלפון אחד, וידעו מה, טלפון. אנחנו גרים בין השלושה. מבינים מיד שזה אירוע חריג, אנחנו תחת התקפה. אין בלונים, אנחנו תושבי המקום. מזהים, איפה הייתם? באמת נפשתם באילת? איפה? שבוע קודם, ככה הפקרתם אותנו? אין אלוהים בשמה? עד מתי? עד מתי נשתוק? עד מתי? אני, עד מתי? מה יש לי להפסיד? אתה מסתכל עליי, תחשוב שזה הנכדים שלך, הנינים שלך, עוד 10 שנים. מה אתה מסתכל עליי בפליאה כזו? הוריי הגיעו, אמא שלי ב-90 מתה מצער. אמרה, איך יכול להיות? אבא שלי קיבל פרס ביטחון ישראל, הציל עשרות פעמים. מה אתם עושים? מה אתם עושים? ממשלה מזופתת, מה אתם עושים? שלו בשמיים, ביידיש, אתם יודעים, אומרים, כל כלב יבוא היום שלו. לא יכול להיות. לא יכול להיות. אני לא יודעת איך אתה הגעת, אנחנו הגענו. אני הגעתי במקרה. גם אנחנו במקרה, אבל בשמיים. אתם תשלמו, כל בעלי התפקידים ישלמו על זה. לא תשלמו את זה. ישלמו על זה כל בעלי, כל מי, כל שר. הגיע היום שלו. בעזרת השם, באמת.